Gotcha. Yeah. קהל קדוש, אלפים נוהרים לרחבת הכותל. נא להיכנס לכיוון רחבות התפילה, גברים לעזרת גברים, נשים לעזרת נשים.
קהל נכבד, ברוכים הבאים בשם השם, ברכנוכם מבית השם. אנו מבקשים מכולם להיכנס לרחבות התפילה, גברים לעזרת גברים, נשים לעזרת נשים. יש עוד הרבה מקום, אפשר להיכנס פנימה. כמו כן, על פי הנחיית פיקוד העורף, אם תתקבל התראה או שתשמע הזקה, יש להישאר במקום, להנמיך קומה ככל האפשר, להגן על הראש עם הידיים ולהישמע להוראות השוטרים והסדרנים. הבה נזכור כולנו, הוראות פיקוד העורף מצילות חיים. מעמד הסליחות הערב מוקדש לזכות מיכאל בן רות ובני משפחתו, יצחק בן לאה ובני משפחתו, לכתיבה וחטיבה תומה. אנו שווים ומבקשים מהקהל להיכנס לרחבות התפילה. גברים לעזרת גברים, נשים לעזרת נשים. יש עוד הרבה מקום. הבה נפנה את הרחבה העליונה כדי שכל האנשים שמגיעים יהיה להם מקום. תודה. מכובדיי, אנו מבקשים מאוד לשמור על ההפרדה. מי שלא יורד לרחבות התפילה,
נשים, אנא, תעמודנה מאחורי עזרת נשים, וגברים מאחורי עזרת גברים. נתבקשנו לשוב ולהבהיר, על פי הנחיית פיקוד העורף, אם תתקבל התראה או שתשמע הזקה, יש להישאר במקום, להנמיך קומה ככל האפשר, להגן על הראש עם הידיים, ולהישמע להוראות השוטרים והסדרנים. הוראות פיקוד העורף מצילות חיים. תודה. כבוד מרן הראשון לציון, הגאון רבי יצחק יוסף שליטא, שממשיך כאן את דרכו של אביו, מרן זצ"ל, מייסד מעמד הסליחות. כבוד מרן הראשון לציון והרב הראשי לישראל, הגאון רבי דוד יוסף שליטא, שאנו מאחלים לו מזל טוב לרגל בחירתו. אנחנו עומדים כאן הלילה, ערב יום הכיפורים, בחרדת קודש. ביום הזה, לפני אלפי שנים, קרה פלא גדול בעולם. ביום הזה משה רבינו ירד מהר סיני ובידיו לוחות הברית השניים. אפשר להבין דבר כזה? אפשר לדמיין דבר כזה? אחרי החטא הנורא בהר סיני, חטא העגל, אחרי שמשה רבינו שובר את לוחות הברית הראשונים, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אניחה לי ואיחר אפי בהם ואכלם, אחרי שהכל כמעט נגמר, יש הזדמנות שנייה. יום הכיפורים, אחים יקרים, היום הקדוש ביותר הוא היום של ההזדמנות השנייה. זה היום שמלמד אותנו שתמיד יש פתח לתשובה, שתמיד יש סיכוי לתיקון, שלא משנה כמה נמוך אתה חושב שאתה, לא משנה גם רחוק וכמה שבור אתה, יש פתח. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם, אומר לנו הקדוש ברוך הוא. חכמינו אמרו שאדם צריך לראות את עצמו כאילו חצי העולם צדיקים וחצי העולם רשעים, והוא עומד לבדו בתווך. אם יבחר בטוב, יגבר כוח הטוב בעולם, והעולם כולו יזכה לרחמים. אם יבחר ברע חלילה, תתגבר מידת הדין, והעולם כולו יהיה בדין. מה נורא המקום הזה? אנחנו מנסים ריבונו של עולם, אבל לא תמיד מצליחים. אנחנו נופלים וקמים ונופלים שוב. מה היינו עושים בלי התשובה? מה היינו עושים בלי ההזדמנות השנייה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו שוב ושוב? ריבונו של עולם, הבט למאות האלפים שהתקבצו לכאן לכותל המערבי במשך חודש אלול ועשרת ימי תשובה. כולם באו הנה אל שריד בית מקדשנו כדי לבקש הזדמנות שנייה. הזדמנות לתקן את מה שקלקלנו, לאחות את מה ששברנו, לבנות מחדש את מה שנהרס. אוי וכמה נהרס השנה, כמה איבדנו, כמה נשברנו. בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתימון. כמה יעברון וכמה ייבראון, מי יחיה ומי חס בשלום להפך, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי באש ומי במים, מי בחרב ומי ברעב, מי ברעש ומי במגפה, מי ינוח ומי ינוע, מי ישקט ומי יתערף, ומי ישלב ומי יתייסר. הכל ריבונו של עולם, הכל קרה לנו השנה. ריבונו של עולם, עשה למען הרוגים על שם קודשך, עשה למען תבוכים על ייחודך, עשה למען בהי בהש ובמים על קידוש שמך. נקום נקמת דם עבדיך השפוך.
עשה למענך אם לא למעננו, עשה למענך והושיענו. אחים יקרים, ערב יום הכיפורים, היום של מתן לוחות שניים, היום של ההזדמנות השנייה, היום של ההזדמנות שלנו, אסור לנו לפספס את ההזדמנות הזאת, אסור לנו להחמיץ את השעה. נקרא שמיים בתפילות שלנו, נתפלל על החיילים שלנו, נתפלל על הפצועים שלנו, נתפלל על המפונים, נתפלל על 101 חטופים שלנו, שהשם ישמור אותם וייתן להם כוחות. וכל המתפלל על חברו נענה תחילה. בספר חיים ברכה ושלום, פרנסה טובה, ישועה ונחמה וגזרות טובות, שנזכר ונכתב לפניו, אנחנו וכל עמו בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. קהל קדוש, לפני מעמד הסליחות, נעשה עכשיו התרת כללות ונדרים לכל אלה שנמצאים כאן, שהקדוש ברוך הוא ישמור על כולנו וייטיב לנו את השנה הבאה עלינו לטובה. שימו רבותינו, הרי אנחנו שואלים ומבקשים מטרה מן הקדוש ברוך הוא ומן תורתנו הקדושה ומבית דין של מעלה ומבית דין של מטה וממעלתכם שתתירו לנו ולנפשנו ולנשינו ולבנינו ולכל אנשי ביתנו ולכל הנלווים אלינו כל מיני נדרים שנדרנו על עצמנו או על אחרים בכל מין לשון נדר בכל מיני נזירות ואיסורים שאסרנו על עצמנו על אחרים בכל לשון שיהיה בכל ההסכמות שקיבלנו על עצמנו או שהסכמנו אפילו במחשבה לעשות איזו מצווה בכל צד ואופן שיהיה ומנהגים או פרישות או סייגים וגדרים או חומרות ונדרי זירוזין בכל צד ואופן שיהיה ונהגנו הדבר ההוא שלוש פעמים או יותר, ולא פירשנו שיהיה בלי נדר. בכל מיני שבועות שנשבענו בכל לשון שיהיה על עצמנו, או על אחרים בכל צד ואופן שיהיה. וגם הרינו מבקשים מעלתכם להתיר לנו לכל בני ביתנו כל מיני הלות, שמתות, חרמים, הרהורים, נידויים ונזיפות וכינויים. וכל מיני כללות שקיללנו את עצמנו או את אחרים, או אחרים שקיללו אותנו, בין בהקיץ, בין בחלום, ובפרט אם עברנו על אותם 24 דברים שבית דין מנדין עליהן, על כולם או על מקצתן או אפילו על אחת מהם, או שעברנו על שום דבר שחייבים עליו שום כללה או שום גזירה רעה, וכל מיני חלומות רעים שחלמנו על עצמנו או על אחרים,
ואחרים שחלמו עלינו רעה, וכל מיני פתרונות רעים על החלומות שפתרנו לעצמנו או לאחרים, או אחרים שפתרו רעה עלינו, וכל מיני מסירת דין שמסרנו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שמסרו עלינו, וכל מיני פתחון פה לרעה שפתחנו פינו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שפתחו פיהם לרעה עלינו, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מיני מחשבות זרות ואירורים רעים, וכל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וכל מיני הזכרת השם לבטלה, וכל מיני דברים אסורים שיצאו מפינו על הכל. הרי אנחנו מתחרטים עליהם חרטה גמורה ומבטלים אותם ביטול גמור, ואין אנחנו טועים ומתחרטים חס ושלום על המצוות ומעשים טובים שעשינו ושקיימנו או שקיבלנו או שהנהגנו, אלא הרי אנחנו מתחרטים על שקיבלנו העניינים ההם בחיוב נדר או שבועה, ואנחנו יראים לנפשנו שלא ניקשל חס ושלום בעבור נדרים ושבועות, ומקבלים עלינו לשוב בתשובה שלמה, ומעתה אנחנו מבקשים על אתכם להתיר לנו עליהם מטרה גמורה. ברשות קודשה בריחו שכינתה, וברשות בדין שמעלה, וברשות בדין של מטה, וברשות תורתנו הקדושה, וברשות סנהדרין גדולה, וברשות סנהדרין קטנה, מותרים יהיו כל קללות, עלות, שמטות, חרמים, וירורים, ונידויים, ונזיפות, וביטויים, וכינויים, וכל דברים רעים, וכל חלומות רעים, ופתרונים רעים, ומסירת דין, ופתחון פה לרעה, וכל מיני דברים אסורים, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מחשבות זרות וירורים רעים, וכל מיני גאווה וכעס וקפדנות, שנאה ותחרות, וכל מיני נדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וקבלות ומנהגים ששמו עליכם או על שום אחד מבני בתיכם, וכן קללות שקיללו אתכם אחרים, או שקיללתם את עצמכם, או שקיללתם את אחרים, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בהקיץ, בכל אופן שיהיה, או שנתחייבתם שום כללה, או ירור, או הרם, או נידוי, או נזיפה, או שום גזרה רעה, באיזה צד באופן שיהיה, על הכל, מעתה ומעכשיו, אנחנו מתירים ומבטלים מעליכם את הכל, ברשות קודשה בריחו שכינתה, ובדין פמליה של מעלה, ופמליה של מטה. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שראויים לכם, שראויים לכם, שראויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמטות, אין כאן עירורים, אין כאן חרמים, אין כאן נידויים, אין כאן נזיפות, אין כאן ביטויים, אין כאן דברים רעים, אין כאן חלומות רעים, אין כאן פתרונים רעים, אין כאן מסירתים, אין כאן פתחון פה לרעה, אין כאן מחשבות זרות וירורים רעים, אין כאן גזרות קשות ורעות, אין כאן עין הרע לנשים, אין כאן עין הרע של אנשים, אין כאן עין הרע לסוגים ולאוהבים, אין כאן דברים אסורים, אין כאן קבלות, אין כאן מנהגים, כולם יהיו בטלים ומבוטלים, וחשובים כחרס הנשבר, וכדבר שאין בו ממש, שבטים ושפיקים, לשרירים ולקיימים, וכל מיני עין הרע, יוסרו מעל כל ישראל ומעליכם, בבתים בתיכם, ויושלכו במצולות ים, ככתוב, ולא ידבק בידך מרום הממינכם, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, כאשר נשבע לאבותיך. אנא אדוני, יתמלא ברחמים, ויכבשו רחמך את עשיך, ויגידו רחמך על מידותיך, ויתמתקו הדינים מעל עמך ישראל ומעלינו, וזכור לנו עקדתו של יצחק אבינו עליו השלום, כאילו אפרו צבור ומונח על גבי המזבח,
לאבד בפועל, להצילנו לנו ולכל ישראל, מכל רע. וכשם שמסכימים ומתירים לכם הבדים שמעלה, כך יסכימו ויתירו לכם הבדים שמעלה. וכל הכללות, וכל החלומות רעים, וכל פתרונים רעים, וכל מסירתים, וכל פתחון פה לרעה, וכל מיני גזרות קשות ורעות, כל מיני לברים עשויים, כל מיני מחשבות זרות ואירועים רעים, כולם יתהפכו לכם לטובה ולברכה. ככתוב, ולא אהבה אדוני אלוהיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך אדוני אלוהיך את הכלל לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך וכתיב, ואתם הנדלקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. יהיו לרצון ימי והגיון ימי לפניך, אדוני צורי וגואלי, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרי אנחנו מוסרים הודעה לפני הקדוש ברוך הוא ולפני בית דין של מעלה ולפני בית דין של מטה ולפניכם, ומבטלים מעתה ועד עולם כל מין קבלה אם נקבל עלינו מנדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וקונמות וחרמות והסכמות וקבלה בלב בכל לשון, בכל צד ואופן שיהיה, בין בהקיץ בין בחלום, חוץ מנדרי קבלת תענית אשר נקבל. ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם ולא יתבטל בשום צד ואופן שיהיה. ואם נשכח לתנאי מודעה זו ונדור עוד או נשבע עוד ולא נזכור לתנאי מודעה זו תוך כדי דיבור לנדר או לשבועה, או בשעה שאנחנו זוכרים לתנאי מודעה זו ונחזור לנדור או להישבע מחמת איזה סיבה שתהיה, בין באונס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בכל לשון, בין בלשון נדרים ושבועות או נזירות או איסרים או קונמות או חרמות או הסכמות או קבלה בלב, בכל צד ואופן שיהיה, הרי אנחנו מבטלים אותם ביטול גמור ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים, לא שרירים ולא קיימים ולא יהיו חלים כלל. והרי אנחנו מעטה מגלים דעתנו שאין לנו חפץ בהם ולא בקיומם, כי אם בקיום תנאי מודעה זו שלא תתבטא לעולם. ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם בכל ליבנו ובכל נפשנו, ואנחנו מבטלים מעטה ועד עולם כל מין מעשה של איסור אם נעשה חד ושלום, וכן כל מין דיבור של איסור אשר יצא מפינו חס ושלום, מהמעשים ומהדיבורים האסורים מדאורייתא או מדרבנן או מדברי קבלה או מדברי סופרים, וגם כל מיני מחשבות זרות וירורים רעים, וגם כל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות וחמדה ותאווה ונקימה ונדירה, וכל מיני ראייה ושמיעה וריח וקול ורמיזה אסורים אם נעשה או נדבר או נחשוב אותם חס ושלום, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בהקיץ, מעתה, הרי אנחנו מתחרטים עליהם ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים מעיקרן ולא יהיו חלים כלל ועיקר, ובחולון התחרטנו מאוד, מעתה ועד עולם. ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם רבותינו, וכל מחשבה רעה ואירורה ורעות הדליבה יעלה בליבנו מוחינו, בפרט בית התפילה ותלמוד תורה, באיזה צד ואופן שאינו לכבוד ורצון הבורא יתברך, מעכשיו אנחנו מבטלים אותם מחשבות ואירורים רעים ורעות הדליבה שהם נגד רצון קודשה בריך ושכינתי, ביטול גמור כחרס הנשבר. ומכל שלנו נדבר איזה דיבור רע ואסור, מעכשיו יהיו הכל בטלים ומבוטלים. ועתה אנחנו מבארים ומפרשים בהר היטב, ואנחנו מגלים עם דעתנו רצוננו בכל ליבנו, כי רצוננו מהווינו וכוונתנו לעבוד את בורנו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק וישראל, עבודה שלמה, עבודה תמה במחשבה ודיבור ומעשה, בהירה ואהבה ושמחה כדעת מה לעשות, וכל מחשבה ודיבור ומעשה שם נגד רצונו יתברך מעכשיו בתהילים ומבוטלים, כי מצד יצר הרע והכל עוול, באופן שכל עבודתנו לבורא יתברך במחשבה ודיבור ומעשה הכל הוא לעשות נחת רוח לפניו דווקא בלי שום פנייה כלל ועיקר, והכל הוא לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתי בתחילו ורחימו ורחימו ותחילו ליחד השם יודקי באותיות וווקי בייחוד השלים בשם
כל ישראל, לדעת רבי שמעון בן יוחאי ורבי אליעזר בנו, לדעת רבנו יצחק לוריה אשכנזי, לדעת מרן רבנו יוסף קארו, המקום ברחמיו יעזרנו על דבר כבוד שמו, מעתה ועד עולם, יהיו לרצון עם רעיפי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. ברשות קודש הבריחו ושכינתי, קיבלנו מסירת המודעה הזאת, אשר מסרתם גופכם, נפשכם, רוחכם ונשמתכם לעילת כל העילות וסיבת כל הסיבות. וכל מה שתעשו מהיום נגד מסירת המודעה הזאת, הן במעשה, הן בדיבור והן במחשבה, אנחנו מבטלים אותו המעשה או הדיבור או המחשבה, ברשות קודש הבריחו ושכינתי, ולא יעשו בכם שום רושם כלה. יחסיך אדוני עלינו כאשר יחנו לך, אשרי יושב בביתך עוד יעלינו חסלע. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד הרמוך אלוהי המלך. ואברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך ואללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומולל מאוד ולגדולתו אין חקר, דור לדור שבח מעשיך וגבורותיך יגידו, הדר כמות הודיך ודירים לפעותיך השיחה. ועזוז נוראותיך יאמרו גדולתך, ספרנה זכר רבותיך, יביעו בצדקת חייר עלינו חנון ורחום אדוני. ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל ורחמם הכל מעשה, בטוחה אדוני כל מעשיך וחסידיך ימלכוך, כבוד מלכותיך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותם, כבוד הדר מלכותו, מלכותיך מלכות כל עולמים. וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים וזוכף לכל הכיפופים. עיני כל עיניך יספרו, ואתה נותן להם את כולם עיתו, פותח את ידיך. ומשביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר קרוב באמת. רצון יראה ויעשה, ואת שמעתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה, יתגדל ויתחדש. שמה רבה ועל מדי מרנך חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויחרב משיחיה וחי יכון וביום יכון ובחי ידכון את ישראל בעגלה ובזמן קרים ואמרו אמן. יהי שמה רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ואמרו אמן. בן אדם מלך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה דרוס סליחה, מאדון האדונים רחץ וטהר, ואל תאחר, ותרם ימים פונים ומהרה. ומפשע וגם רשע ישראל נאמנים לך אדוני הצדקה עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים יהל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם לא נעלם
ממנו נפלאים וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים מה נתונן ומה נאמר, מה נדבר ומה נצטדק, נחפש דרכנו ונחקורה. אין השובה אליך. כי ימינך פשוטה, שווים אליך בכל לב. ברחמיך רבים בנו לפניך. דלתיך דפקנו רחום וחנון מלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחינה יבואו אליך הרוחות הנשמה לך והגוף בעולך הנשמה לך והגוף פעולך צור אשר אין דומה לך הנשמה לך והגוף פעולך עטנו על שמך בעבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פה להשיב כי רבו משובותינו חטאנו עם אבותינו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו מה נאמר לפניך יושב ברום הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע רזי עולם אתה חופש כל חדרי בטן אין דבר נעלם ממך אם עוונינו אנו בנו אם עוונות תשמוריה כעמך הסליחה כעמך מקור חיים כאילו על צדקותינו אנחנו מפנים תחנוננו לפניך כי הרחמיך רבים למענך אלוהי רצה עמלך שיחר לחלות פניך במעמד השחר סובלי אפיך כי
מצפך וזעמך ומנסו עמך לבמאו שחרחר למענך אלוהי דליך תרחם ושמחם מגונם ובעצתך תנחם ואף לחסדיך וחוסנה ורחם עמוסים מבטן אדוני אקשיבה ועשה אל תאחר אדוני שמע אדוני סירך אדוני אקשיב עשה דחר למענך אלוהי כי שיקה שמך לך ועל עמיך שיבנו לך ונשובה חדש ימינו כקדם שבט יהודה בדור הקובצה הישג מקווים ישרודך אבות ובנים העניים והאביונים עמוד בבץ בניאל ישחוק למה אדוני תעמוד מרחוק יונת אחד שרמה ותגיע יושב קרובים הופיע רבה לנו עזרת מצער היד אדוני תקצר חדש ימינו בגלות ישן הוא עלם התישן זכור בניך ועצו להם וזר לא יקרב עליהם כעצן יחתם גלם לגן מודע ישמח הרציון תגן אבנות יהודה שמעתם אותה ללשמי מרומים כיסא רחמים אל מלך יושב כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך בירד אדוני בענן ויתייצב שם ויקרא בשם אדוני בשם נאמר ויבוא אדוני על פניו וסלחת על עווננו חטאתנו ונחלתנו רחמנה התקלן כמהדי אברהם רחימה רחמנה התקלן כמהדי יצחק עקדה רחמנה התקלן כמהדי יעקב שלמה רחמנה התקלן כמהדי משה נביאה רחמנה התקלן כמהדי אהרון כהנה
רחמנה, התקלן זכותי די אוסף צדיקה. רחמנה, התקלן כעמד את דוד מלכה משיחה. רחמנה, התקלן כעמד לפי נחס חנאה. רחמנה, התקלן צלותת לשלומו מלכה. רחמנה, רמי מנח ועצמח פורקנך. רחמנה בכיסופי הפה נתן על מקרה כמח רחם עלן. רחמנה גלי גבורתך ופרוק לן. רחמנה דינה נפק לי נורא. רחמנה דינה דחיית וגזור עלן. רחמנה דרך שבי עלן. רחמנה לא תתברק עובדנה בישין מנן. רחמנה זיבה חשרי עלן. רחמנה זכבן חפש לן. רחמנה חשוב עלן טבן. רחמנה טבן סגיין הייתי עלן. רחמנה התגלגלון רחמך עלן. רחמנה כתבינה בספרה די חיי. רחמנה כתבינה בספרה די רחמי. רחמנה כתבינה בספרה די צדיקי וחסידי. רחמנה כתבינה בספרה די שרי ותמימי. רחמנה כתבינה בספרה די פרנסת הטבת ומזוני תבי. רחמנה כמו שחמתה ורוגזה מנן. רחמנה לא תעבד גמירה לן. רחמנה מחול שבוק לחובין ולעביין. רחמנה נאור טובה חנר עלן. רחמנה סעיד וסמיכי בלן. רחמנה עבד עמנה תלתה. רחמנה שמיה לצלותי. רחמנה צלותן אקבל ברעבה. רחמנה קבל צלותין ועותין בעידן עקדין. רחמנה רחם על נשמתי. רחמנה שתה תבתה איתי עלן. רחמנה טוב מרוחזך. רחמנה בלה נדרך מן כמח בדין, ויעבור, ויעבור אדוני על פניו ויקרא. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון ערך אפיים, ורב חסד באמת נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע מחטא ונקי. סלחתן עבוננו וחטאתנו ונחלתן ואנשי אמונה עבדו באי בכוח מעשיהם גיבורים לעמוד בפרץ זוכים את הגזרות היו לנו לחומה ולמעשה ביום זעם זועקים ולחשם חמה עצרו ושפעם טרם קראו חניתם כי אברחמת למענם, לא השיבות הבנים ריקה. מורם עבוננו עבדנו, ונאספו מנו בחטאינו. סעו ימנים נוחות, עזבו אותנו לאנחו. פסו גודרי גדרץ ומתו משבי חמא. קמים בפרץ עין, רואים לרצותיך אפסו. שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו, שבנו אליך בבושת פנינו, לשחר החטא ולבצעי ניחתנו.
سلخت على عموننا حتاتنا ونحلتنا تمعنا مرعوت تششكوحنا ميتصرون شعقنا عاد نمون شفلنا عاد أفا أخون كحي ميداتنا كشعرفوا ممرين أنحنا צעקנו בפינו חטאנו פטלטול ועיקש ליבנו אלון רחמך מעולם סליחה מחיים נחם על הרעם התקל הפחסת לא תתעלם בעיתות כאל כי בצרה גדולה יבד עליני הכל, תופחה וחסדך עמנו. חתום פסטן ואל יסטין עלינו. זעום בו וידום ויעמוד מלצטוב לצדיקנו. או יגיד יושרנו דרך רחום וחנום. גילית למר הבית, בבקשו עזמי לפניך. אמונתך הודעת לו. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסינו מוכל אבונות עמו ויתייצב עמו
سلحت العبونين وحطتين ونحلتان وإلوين وإلوين أبوتين أتعسي منك لا تحز يدك بمشبار نبوتك حانق ديك عشمين ومسفر خاتمة قشتك لحكور موسى رحمك يقدم ركزيك دلوت بعسي مجوريك كرف صدق مليك ورينو مزعقينو لاقصى بشوعتنو بمفقيا بتشريف يبوتا وليتام إشامم وزخور نقامتا عدودو تشخح من بيزرعو ختمت عودة التير صوت غسيم من موديخا تبورا قانا السار نار إحسار أمازين ياه דעת ישראל אשר נדעוך מגר את הגויים אשר נדעוך כי תשיב לביצרו לחודים אסירי התקווה ריבונו של עולם התפתני על עבירות קלות וחמורות יצריע לילות ברשע להתעולם ליבי ועיניי לחתו יאותו ושארי בריי לעשות הרע בעיניך התלחשו ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה אולי ישמע כל בכי נורא עלילה יקרא יום הבערים כולי על פשעי ומעלי את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופה עתידות ועוד על פשעי וזדוני לילה זה לאדוני אנה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו תבוא לפניך תפילתנו תתענה מלכנו מתחינתנו שאין אנחנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו אבינו פשענו אנחנו אבותינו ואנשי ביתנו חטאתי יודעך בעווני לא כיסיתי אמרתי יודע לפשעי לאדוני ואתה נשאת עוון חטאתי ונאמר מכסה פשעיו לא יצליח ירוחם אשמנו אכלנו מאכלות אסורות בגדנו ביטלנו תורתך ימים ולילות גזלנו, גנבנו, גאינו דיברנו דופי מלשון הרע דיברנו אחד בפה ואחד בלב העבינו והרשענו, זדנו, חמסנו דפנו שקר ומייעצנו עצות רעות כזבנו, כעסנו, לצנו, לא צצנו, מרדנו, מרינו דבריך,
מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש, ושלושתם אנחנו מבקשים, ניאסנו, ניאפנו, נשבענו לשם ולשקר, נדרנו ולא שילמנו, שררנו, סוררים ומורים היינו, עבינו, עברנו על מצוות תעשה ועל מצוות לא תעשה, עברנו על קריטות מיטות בדין, עברנו על חילול השם, פשענו, פגמנו בעוד ברית קודש, צררנו, צערנו הבאים, קישינו עורף, דבקנו צינורות השפע. רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחדנו, שיחדנו, שיחדנו זרע קודש לבטלה, תיעבנו. תעינו ותיעתנו, וסרנו במצוותיך, במצוותיך הטובים ולא שווה לנו, ואתה צדיק על כל הבא עלינו. אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, גלה ממנו משוש, דבר ליבנו בחטאינו. אחבא למיינו ונפרח פירנו, זבול מקדשנו חרב בעבוננו. תירתנו הייתה לשמה לפי אדמתנו לזרים כוחנו. לעינינו עשקו עמלנו, ממושך ומורד ממנו. נתנו עולם עלינו, סבלנו על שכבנו. עבדים משלו בנו. פורקן מידם, צרות רבות סבבונו, קראנו חדנו אלוהינו, רחקת ממנו בעמוננו. שבנו מאחריך, טעינו כצאן ועבדנו ועדיין לא שבנו. מתעייתנו. קהל נכבד, נתבקשנו לשוב ולהבהיר, על פי הנחיית פיקוד העורף, אם תתקבל התראה או שתשמע אזעקה, יש להישאר במקום. להנמיך קומה ככל האפשר, להגן על הראש עם הידיים ולהישמע להוראות השוטרים והסדרנים. קהל קדוש, לפני שנתחיל קבלת עול מלכות שמיים, נתפלל לשלומם של חיילי צה"ל, לשלומם של החטופים שנמצאים איתנו, חלק מהמשפחות שלהם כאן איתנו, ונחזק את ידם, ולשלומם של הפצועים, מי שברך לחיילי צבא הגנה לישראל. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל, משטרת ישראל ואנשי כוחות הביטחון, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה בכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה. ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. מי שברך לחטופים שישובו לשלום במהרה. ברשות אחי מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף שליטה, כבוד רב הכותל הרב שמואל רבינוביץ שליטה, שרים, ראש העיר, מוריי ורבותיי, אנחנו בעוד כמה דקות נאמר בסליחות דענה לעניי עננן, דענה להשיקי עננן, דענה לי תבירי ליבה עננן. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה שאתה מקשיב לשבורי לב, לאנשים עניים, לאנשים אומללים, אנא תענה גם לנו. לאחר מכן אנחנו ממשיכים, דענה לאברהם אבינו, דענה ליצחק. לכאורה היינו צריכים להקדים את אברהם אבינו, אבל רבותיי, אנחנו רואים כאן דבר גדול.
אנחנו לא באים ומבקשים שהקדוש ברוך הוא יענה לנו בזכות הצדיקים, בזכות אברהם אבינו. לפני הכל, כשיהודי מתפלל אל הקדוש ברוך הוא בלב שבור, לב שבור, הקדוש ברוך הוא מקשיב לתפילה שלו. לב נשבר ונדקה, אלוקים לא תבזה. לכן אנחנו מתחילים, דענה לתבירי ליבה, יהודים שבורים, יהודים מסכנים. רבותיי, נחשוב לעצמנו כמה יהודים נהיו שבורים ורצוצים בשנה הזאת. כמה משפחות איבדו את יקיריהם, יתומים, אלמנות, משפחות החטופים. נורא, יום יום ושעה שעה מה שעובר עליהם. רבותיי, לכן אנחנו מקדימים את זה בראש ובראשונה, לפני כל התפילות. אנחנו מתפללים על אותם שבורי לב, על החיילים הפצועים, על המשפחות האומללות ועל החטופים. אני אומר עכשיו מי שברך לחטופים, ולאחר מכן כולנו כאיש אחד, בלב אחד, נקבל עלינו עול מלכות שמיים. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור ויחמול וירחם על החטופים והחטופות בתוך שאר כל אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם. הקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים עליהם ויוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני האדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ססון ושמחה ישיגו, ונסו יגון והנחה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. קהל קדוש, נאמר גם תפילה לרפואת כל החיילים הפצועים. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא את כל הפצועים, בעבור שאנו מתפללים מרפואתם. בזכר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם, לרפותם, להחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהירה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתא בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. קבלת עול מלכות שמיים, יאמר מרן הראשון לציון הגאון הרב יצחק יוסף שליטא. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, אנא תשת עלינו חטאת, חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים.
אלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אלים עלה אומרים אדוני אדוננו בחירס כולה עונים ואומרים גלגלים עלה אומרים אדוני אדוננו דגולס כולה עונים ואומרים המונים עלה אומרים אדוני אדוננו ישראל בצרתם וגלותם עונים ואומרים אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד בטרם שחקים והרקים נמתחו ועד לא מאורות זרחו והארץ כבגד תבלה ושמיים כעשן נמלחו עד לא עשה ארץ בחוצות ובאחינו יצורים עלי ארצות ועת יקבץ נפוצים מארבע תפוצות מיוחד באשר יהיה הוא היה והווה והוא יהיה וממית ומחיה לפניו לנוצר עד ואחריו לא יהיה אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש ונורא שמו כי גדול מעל שמיים חסדיך ועד שחכים אמיתיך כי גדול אתה ועושה נפלאות אתה אלוהים לבדיך שפוך חמתך אל הגויים אשר ידעוך ועם המלכות אשר בשמך לא קראו לקדושת שמך הסמל לנו לא לנו אדוני לא לנו כדי שמך תן כבוד על חסדך על עמיתך למה יאמרו הגויים אין אלוהים ואלוהינו בשמיים אחד אלוהינו בשמיים עדותינו בכל יום פעמיים חי וקיים מלא רחמים מלא זכיות כל אשר חפץ עשה בשמיים וארץ אין מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר לו מה תפעל כי הכל מעשה ידיו אלוהינו שבשמיים שמח קולנו וכבד תפילתנו ברצון אלוהינו שבשמיים אל תאבדנו באורך גלותינו אבד ואשמד כל הקמים עלינו לרע אבד ואשמד כל הקמים עלינו לרע אבד ואשמד כל הקמים עלינו לרע אלוהינו שבשמיים ולידך זכור ואל תשכחנו ברך את לחמנו ואת מימנו בשרנו בשורות טובות בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות
שבשמיים, גזור עלינו גזרות טובות. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים, דרשנו חיים בן שלנו. דרוש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים, מעטר לנו היום כל יום ביום בתפילתנו. אחזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו. ונקרא ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים, זוכרנו מזכון טוב מלפניך. זכנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים. חמול עלינו ועל טפנו ועל עול עלינו. חוס ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים, תארנו מעווננו. תארנו מתומותינו. אלוהינו שבשמיים, אמונה רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים, כותבנו בספר חיים טובים. כותבנו בספר צדיקים וחסידים. כותבנו בספר ישרים ותמימים. כותבנו בספר זכיות. כותבנו בספר מזונות פרנסה טובה. כותבנו בספר מחילה וסליחה וכפרה. כותבנו בספר גאולה וישועה. אלוהינו שבשמיים כבושת כובשנו. כלל תעש עמנו. אלוהינו שבשמיים למען החסדים לא למעננו. לחצת לוחצנו, לחמת לוחמנו. אלוהינו שבשמיים, מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים, נקום את נחמתנו. אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו. סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו. עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו. פדנו מידי יצרנו הרע. פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים, צווה איתנו בלכותיך. צווה איתנו ישועותיך. צדיקנו במשפטיך. צדיקנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים, קרב לנו קץ הגאולה. קרב לנו יום הישועה. קרבנו לעבודתך. קרע רוע גזר דיננו. קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים, ריבה ריבנו וגלנו. ראה בעוני עמך ישראל. רפא כל חולי עמך ישראל. ראה בדוחק השעה. אלוהינו שבשמיים, שעת שבעתנו. שיט שלום בינינו. שיט שלום בינינו. שיט שלום בינינו. שיט שלווה בארמנותינו. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ. תן שלום. צבא בעולם, תן שלום במלכות, תן טל ומטר לברכה בעיתו בארץ, תן זרע לזרע ולחם לאוכל. אלוהינו שבשמיים, תיקו תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים, עשה עמנות לטובה, עשה עמנות לישועה, עשה עמנות לרחמים. יראו שונאינו ואמושו, יחזו אבנו ויקנמו, כי אתה ומעזרתנו. וניחמתנו ברוגז רחם, תזכור, ברוגז אהבה, תזכור, ברוגז עקדה, תזכור, ברוגז תמימות, תזכור, הבית לברית מעל תפר ונדחה איתנו, עננו בעת ובעונה. הזאת עננו אבינו, עננו בוראנו, עננו גואלנו,
ענינו דורשנו, ענינו הוד והדר, ענינו ותיק ונחמות, ענינו זק וישר, ענינו חי וקיים, ענינו תאור עיניים, ענינו יושב שמיים, ענינו כביר כוח, ענינו נועל חפץ ברשע, ענינו מלך מלכי המלכים, ענינו נורא ונשגב, ענינו סומך נופנים, ענינו עוזר דלים, ענינו פודה ומציל, ענינו צדיק ומצדיק, ענינו קרוב לכל קוראיו באמת, ענינו רם ונישא, ענינו שוכן שחכים, ענינו תומך תמימים. ענינו אלוהי אברהם, ענינו, ענינו, ופה. Amen.
אל רחום שמח, אל חנון שמח, רבעוני אמח, רחם על עולמך, אל אדיר שמח, אל ברוך שמח, אל גדול שמח, אל דגול שמח. אל הדור שמח, אל ותיק שמח, אל זכאי שמח, אל חונן שמח. אל טהור שמח, אל יחיד שמח, אל כביר שמח, אל לעד שמח. אל מלך שמח, אל נורא שמח, אל סומך שמח, אל עוזר שמח. אל בודד שמח, אל צדיק שמח, אל קדוש שמח, אל רחמן שמח. אל שדאי שמח, אל שומר שמח, אל תומר שמח, אל תמים שמח. אדוני חוננו והקימנו, אדוני ביום ישועת בשרנו ורחמנו, אדוני גלגל המון רחמך עלינו, אדוני אמון רחמך עלינו, אדוני קח אותם הלב היום סימנו, אדוני ריבה ריבנו גלו לחם לוחמנו, אדוני ברך את לחמנו ואת ממנו. אדוני עשה למען שמך, אדוני עשה למען אברהם אזרחת ממך, אדוני עשה למען יצחק נקד באולמך, אדוני עשה למען יעקב נינה בסולם ממרומך, אדוני עשה למען משה נאמן בכל ביתך, אדוני עשה למען אהרון כן באורך ותומך, אדוני עשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך, אדוני עשה למען מלך דוד נעים זמירותך, אדוני עשה למען פנחס זכיניה לשמך, אדוני עשה למען מלך שלמה בן הבית לשמך, אדוני עשה למען הרוגים ושרופים על יחוד קדושת שמך, אדוני עשה למען שמך, עשה למען שמח, עשה למען עמידך, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך, עשה למען עדך, עשה למען עדרך, עשה למען ביודך, עשה למען ציחך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען נצחך, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פרח, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה,
נעשה למען ירושלים עיר הקודש. עשה למען ציון משכן כבודך. עשה למען חורבן ביתך. עשה למען שמימותך לך. עשה למען ישראל העניים. עשה למען ישראל הדלים. עשה למען ישראל השרויים בצרות. עשה למען יתומים ואלמנות. עשה למען יונקי שדיים. עשה למען גמולי חלב. עשה למען תינוקות של בית רבן שנוחת. עשה למען האחים לא למעננו. עשה למען האח והושענו. הושענו מעננו היום כל יום מתפילתנו כי תהילתנו. אתה דענה לענייה, דענה לעשיקה, דענה לתבירי ליבה, דענה לשפלי דעתה, דענה למקיחי רוחה, דענה לאברהם אבינו בהר המוריה, דענה ליצחק על גבי מטבחה, דענה ליעקב בבית אל, דענה ליוסף בבית הסירה, דענה למשה באבותינו על ים סוף, דענה לאהרון במחתה, דענה לפנחס בשיטים, דענה ליהושע בגלגל, דענה לעלי ברמה, דענה לשמואל במצפה, דענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים, דענה לאליהו בהר הכרמל, דענה לאלישע ביריחו, דענה לחזקיהו בחלותו, דענה ליונה בימי הדרה, דענה לחנניה מישאל ועזה בגבעת ומנורה יחידתה, דענה לדניאל בגובה דאריה ותה, דענה למרדכי ואסתר בשושן הבירה, דענה לעזרא בגולה, דענה לחוני במעגל, דענה לצדיקי וחסידי ותמימי בכל דן ודר. רחמנא עננה, רחמנא שזיב, רחמנא פירוק, רחמנא דתמלא רחמים, רחם עלנה, ועל כל אשר ביתנה, ועל כל ישראל אחנה, ומחשוכה נאורה פי חיניים בדין שמך. יא שמע אביונך, המחלים פניך, אבינו לבניך, אל תעלם אוזניך, יא עם. Thank you.
זיכרון לפניך בשחק לעד בספר יוחק ברית עולם בל יומחק קוריך באים לקוד בצרה עקדה תשקוד בצומך ברחמים תפקוד עוררה גבורתך להקיץ לדמים למענך תפתח חרדים לדמים להמשיך רחמך וחסדך מי שממרומים אל מלך יושב הכיסא רחמים ומתנהג בחסידות سلحت على عبونين ورحطتين ونحلتان ورحوم بحن ورحطان ونفنيخ رحمنا وشعينو لدبيد اللي خاونا بشيسا إلو هاي بخابة تحتيا لبوشا اللي عطوي بالي قام كل قومي قانو يبون شو يبون شو أبو قديم لكم دلق خاضونا يضيعني ورحطي خانا مديني راتي خاني بامي تخابنا مديني كي أتايلو يشعي وتخاك بيتي كل يوم زخرا حمي خاضونا يما حصدي خاكي معنا مما حطتني عورا يوم شعال تذكور كحز خزخون لي أنت لما أنتم إخادنا يطم في أشرادنا يعال كن يولي حطين بدان خدير خالبين مشفات بنا ميدان ينكرو كل رحوت أدنا يحسن بيمت إنو نصر بيتو عيدو طابن وعش بخادنا بزاعتنا عوني كلابو مزين شر أدنا يورين ومدخل بحار نفشو بيتو تلين بزرعو يرش أرسو دنو يريا بلتور دعام עיניי תמיד אל אדוני ומוציא מרשת רגלי פני אלי וחונני כי יחיד ויעניני שרותי ומרחים ומצוותי ומצייני ראה עוני ועמני ושא לכל חטאותי ראה ויבאי כי רבו ושנת חמאס שנאי עוני שומרה נפשי ועשינני הלב אשר יחסיתי בך טוב ויושר יצרו לי כי קיוויתיך בני אל ישראל וכבוצה אותם והוא יבדי ישראל וכל אמונותיו אדוני לא ישראל שום מאחרון אפיך וינחם על הרי עמך אתנו לחלות פניך כי חסד באמת יקדמו פניך נעל תבישנו רחם מלך
אבקש ממך. היום ונורא משגב לעיתות. תחיינו, תחוננו, שמך נקרא. לך מתחננן כעבדה דמתחנן לברא הבלה לבלתי אותה ולה נהדר רחם מרנה דמשמיה לך מתחננן כבר השבדיה דמתחנן לברא כולי אום בני שבדיה וחסמה מתפרקין ועמך בית ישראל וסותי נמתחנו נמרא ממינך ועצמח פורחנך ומתייך מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנונים מתרצה והתפייס לעמני ומדודל ברוקן עדי מעלמה משזמן עדי מלכדמין ברוק יעקב מהרחיקה והסיק זרעי מהרע מחי ומסי ממית ומחי מסיק מן שאול לחיי וחיים טובים שאנו ממך, כי מקור חיים ממך. צדקה וחסד עשה עמנו למען שמך. אנא אדוני אלוהינו, אסר ממנו ומבתינו, ומבתי כל עמך ואת ישראל בכל מקום שהם. דבר וחרב ורעב ושביעו עזה ומשחית ומגפה ושטן ויצא רע וכל היום רעים וצער. אליך אדוני נשאתי עיניי שמע כל תחנוני כגודל חסדך
مردخا قال تصور يا معزوم بعتصور بتوبخا هنا تصور تنا لسريد טוב לעול תצהל ואוי מהם תבהל וכדם תנהל דגל גדודך עלית תירתה זהו תירתה ואשר שמותה בידי עמלך עומד سبعون دوديخا قبت مفوزارين بخبل ترسغورين ملعو مقزارين سرفو معديخا אבינו אב הרחמן, אלוהינו ואלוהי אבותינו, בצר לנו קרנוך, גלגל עלינו המון רחמך, דרשנוך אימץ אלינו, העתר לנו היום חול ויום את תפילתנו, ואל תמישנו מסברנו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, חוס ורחם עלינו, תארינו מטומאות עווננו, יהיה אמון הרחמך עלינו. חמול על עמך, ורחם על נחלתך, חוסנה קרוב רחמך עוננו מלכנו. וענינו, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו לעולמך אל אתה, אבינו מלכנו רחם עלינו, אבינו מלכנו חננו וענינו כאן ומעשים. עשה עמנו צדקה וחסד למען שמך הגדול והושיענו, ואנחנו לא נדע מה נעשה. כי עליך עינינו, זכור רחמך אדוני וחסדך כמעולם המה, כי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחנו לך, אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך כי תדלנו מאוד, עזרנו בשם אדוני עושה שמים וארץ, חוננו אדוני חוננו כרמס הנבוז, ורוגז רחם תזכור, ורוגז אהבה תזכור, ורוגז עקדה תזכור, ורוגז נאומות תזכור. אדוני הושיע המלך יעננו מיום קוראנו כי הוא ידע עצרנו זכור כי עבר אנחנו עוזרנו אלוהי ישענו עד דבר הכבוד שמך והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך שומר ישראל שמור שארית ישראל ואל יאבד ישראל האומרים בכל יום שמור שירית גוי אחד האומרים בכל יום שומר גוי קדוש שמור שירית גוי קדוש ועל יובד גוי קדוש האומרים בכל יום קדוש ק
הקדוש שומר גוי רבה שמור שרית גוי רבה ועלי עובד גוי רבה האומרים בכל יום אמן ישמר רבה שבעתנו קפל ושמע צעקתנו יודע תענומות יתגדל ויתקדש שמה רבה בעל מדי ברך רעותיה וימליך מלכותיה ויצמח בורגניה ויקרב משיחיה בחיי חון וביום חון ובחיי נכון בן ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמה רבה מברך לעולם לעולמי עולמיה ישתבח ויתבר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקדשיה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה נשבעתה ונחמתה דמירן ועלמא ואמרו אמן תענו ותעטרו ברחמים מן השמיים תקופה צעקתכם תשמע תפילתכם ברצון ויענה כל עתירתכם ויקיים בכם מקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם ויכתובכם בספר חיים טובים וכן יהי רצון ונאמר אמן תתקבל צלותנו ובעותנו עם צלותנו ובעותנו דכל בית ישראל קודם עבור הדין ישמיה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה חיים וזבע וישועה ונחמה ושזבע ורפואה גולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה השלום ממרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד כי עמך הסליחה למען תברא קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו הוחלתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר
שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה עמו חסד. והוא יפדה ישראל מכל עוונותיו. קדיש מפי הרב ברוך דרעי, בנו של הגאון הרב יהודה דרעי, זכר צדיק לברכה. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה דברת כירותי, וימליך מכותי, ויצמח כוקנה ויקרב משיחי, ותאכון וביום אכון וכעת אכול בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם על מעל מאיה יתברך, והשתבח, והתפעל, והתרומם, והתנשא, והתאדר, והתעלה, והתעלל, שמת דקודשה בריחו, להלה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים וסבא, וישועה, ונחמה ושזבה, ופרועה, וכולה וסליחה, וכפרה ורווח והצלה, לנו וכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. מי שברך לקהל יאמר מרן הראשון לציון הגאון הרב יצחק יוסף שליטא, יברך את כל הקהל לקדוש. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם. בקדה עלמא יברך אתכון ויזכה אתכון וישמע בקול צלותיכון ויגן בעדיכם ויפרוס סוכת שלמה עליכם ויטע בינינו וביניכם אהבה ואחווה, שלום ורעות, ויסלק שנאת חינם ביניכם וישבור עול הגויים מעט צבריכם, יקיים בנו ובכם מקרא שכתוב, אדוני אלוהי אבותיכם אוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, כן יהי רצון ונאמר אמן. אנו מבקשים מכאן להודות למשטרת ישראל, למחוז ירושלים, למרחב דוד, לפיקוד העורף שנמצאים איתנו כאן, ולכל כוחות הביטחון שעושים לילות כימים במיוחד בחודש האחרון כדי לשמור על ביטחוננו. ותודה מיוחדת לראש העיר שאישר הקרנת הסליחות על חומות העיר העתיקה ליד שער יפו למי שלא יתאפשר לו להגיע עד רחבת הכותל. לסיום, אנא הקפידו שהליך היציאה יעשה לאט ובבטחה, לא לרוץ ולא לדחוף, כדי שאיש לא ימעד, ייפגע ויהווה חלילה מכשול לרבים. אני מבקש להדגיש שאם תתקבל התראה או הזקה גם במהלך הפיזור, יש לעצור במקום, לא לרוץ ולא להמשיך ללכת, אלא כאמור, לעצור מיד, להנמיך קומה ככל האפשר, להגן על הראש עם הידיים ולהישמע להוראות השוטרים והסדרנים. יהי רצון שתתקבל לתפילות, הן כל כביר לא ימאס בתפילת רבים. גמר חתימה טובה.